הבן אדם אינו אלא חתיכת בוץ מתוחכם. כיצד? מהו בוץ? עפר ספוג רטיבות. כך גם הבן אדם, עפר הארץ, שנאמר כי עפר אתה ומעפר לוקחת, ספוג כל מיני נוזלים למיניהם, רק מה? מתוחכם, תחום ומתוחם, בדופן סעיר וחלק למחצה, אטום וחדיר לסירוגים, ויש לו דמות מצוימת וצורה מושלמת, וזה מתוחכם. בשביל בוץ זה מתוחכם, שכן סתם בוץ, כן, סתם בוץ, צורה לו. דיסקוס ההידראולי פנאומטי heavy duty של שיניצקי, ואתה עושה ממנו מצע זרעי. מה יש לדבר? בוץ שמתייבש מתפורר. אמרנו, הבן אדם אינו אלא חתיכת בוץ.